לא מאמין שהגענו לרגע הזה. קצת קשה לי להוציא מילים עכשיו, אבל היה חשוב לי להגיד לך שלא משנה מה יהיה, את תמיד תהיי חלק ממני. לא מאמין שזה נגמר, חשבתי שזה לתמיד. אמרנו שאותנו לא יצליחו להפריד. זה קשה לי לדמיין אותך עם מישהו אחר, ולפעמים כשאת לבד בהם נסי להיזכר שאת חלק ממני. אולי זו טעות, איך פתאום הלבד מקבל משמעות. את חלק ממני, עוד לא מאוחר, ואולי זה רק נדמה לי שעדיין לא מהשנייה שבה נפגשנו ידענו שזה זה. רקדנו דספסיטו, הלב יצא מהחזה. הנשיקה הראשונה, הארוחה המשפחתית. רצית להישאר לישון אז ביטלתי את המונית. שיט, זה המצב, כואב לי עכשיו, נראה לי שוב לא